אח שלי הלך עם כל הקבוצה שלו של כדורגל והמאמן שלהם לים, כבר מזמן הלכו לים. אז רק אני ואמא שלי לבד מתארגנות. כי לבנות לוקח הכי זמן, ואבא שלי בעבודה, ואז הוא עוד מעט בא, והם מתארגנים, ואח שלי חוזר בשעה, לא יודעת איזה, 7 לפחות, לא יודעת. אבל כאילו, הבנים הכי מהר מספיקים, אז כאילו, היום אני לא מדברת. אני פשוט כוח